אנחנו חיים בתוך תקרת זכוכית, עם הרגלי מחשבה מקובעים, המשאירים אותנו במקומות מוכרים. אולי יגיע גם הזמן שלך או שלך לפרוץ מחסומים ישנים, להיפתח לאפשרויות חדשות. עולם הדמיון הוא עולם שבו הכל מותר והכל אפשרי. כל אחד מאיתנו יכול לתקשר עם תת המודע שלנו, ולחיות חיים של סיפוק, קבלה, אהבה, ביטחון ושלווה. הצטרפו אליי ונחווה יחד מסע אל הדמיון.